יש? איפה אתה? יותם משמיע קול, קוקוריקו תרנגול. יותם, אנחנו רואים שאתה לא מחייך, מה זה? בטח מחייך. מה לא מחייך? עכשיו? אחרי שאמרו לו קוקוריקו. טוב מאוד. אתה רואה אותי? אתה רואה אותנו פה? אתה חייך למצלמה. מלמעלה, הצדתם את העיקרון, הוא רואה אתכם מלמעלה. מלמעלה, אנחנו ככה קטנות. מה העניינים? בסדר, מה קורה? כן? מה אתה אומר? תקשיבו, יש שם ילד. זה גבר. יאללה יותר! היא בלחץ קטטונים. אני דרך המצלמה זה פחות מפחיד! תן לו להתמחות! יש רופא? בהתחלה כן, אחרי זה קצת נעד. יאללה לירון, שים את העגלה, הם מעלים עם העגלה. שיתנו נשתרה סטטיסטיקה, מה עושים עכשיו? למה, אנחנו עדיין את ה-80%? לא, אבל אמרנו אחד נופל, אחד לא, הקודם לא נפל. חכי, עוד רגע זה אבא, מה? הנה. אבא לא נפל. מה פברחת אותו מפה? מדהים.